יחידת הכלבנים של עוקץ התאמנה השבוע באימון ששמו שבוע מלחמה. בשבוע המלחמה הם עוברים מספר תחנות אשר פזורות בשטח, כאשר כל תחנה מדמה תרחישי מלחמה שונים, שהצוותים וכלביהם המאומנים צריכים להתמודד עימם. השבוע אנחנו מתרגלים משהו שלא עשינו בעבר, זאת אומרת זה שבוע שהוא מאוד אינטנסיבי, שאנחנו פעם ראשונה מתרגלים מקצה לקצה את כל היכולות שלנו כיחידת עוקץ. על מנת לאמן את הצוותים ברמה הגבוהה ביותר, את התחנות מפעילים חיילים נוספים אשר מדמים את האויב. דימוי האויב הכרחי לאימון שכזה בכך שהוא מכניס את החיילים המתאמנים למצבי לחץ ונותן את ההרגשה הכי אמיתית וקרובה להתקפת פתע של האויב. לוחמי יחידת עוקץ שמעו אין ספור פעמים את הקלישאה הלעוסה הכלב חברו הטוב של האדם. אך התוודענו לראות שההפך הוא הנכון. ביחידת עוקץ נראה שהאדם הוא חברו הטוב של הכלב לא פחות מהכלב לאדם. כן, אנשים חושבים שבגלל שזה כלבי עבודה וזה, אז אין את הרגש הזה ואין את הסנטימנטים שיש לכל כלב, אבל זה ממש לא נכון. דווקא הכלב הזה שאתה יושן איתו בלילה ואתה צריך מה שנקרא להתקלב, זה ממש להגיע איתו למצבים הכי מסריחים שיש. אני חושב שזה מסביר הכל, לגבי כל מה שקשור לחברות וקשר בין כלב לאדם. אז כן, אני חושב שבאמת ביחידה שלנו רואים את זה ממש טוב, שהנוהגים ממש קשורים לכלבים שלהם. משהו בחיבור הכל כך חזק בין הכלב ללוחם משפר משמעותית את יכולת ואיכות הלחימה של היחידה. ואולי אף זה מה שעושה אותה ליחידה ברמה כל כך גבוהה.